שוב ביתר תיקח את הזמן שלה ואת ההתקפה. הלל מגביה, אוחנה, פנימה, בקורה עכשיו כן! 34 דקות חיכו לראש הזה! אלי אוחנה ונגיחת הזהב, פחת אפס! יעקב הלל הבחין באוחנה, חופשי לגמרי, ההגבעה, הנגיחה, הקורה והשער! יעקב הלל, שוורץ, מתבונן ימינה, שמוליק לוי, רואה שחקן חופשי, אוחנה נמצא שם באוחנה פנימה! 2-0 לאוחנה! שמוליק לוי עשה את כל ההבדל כשהוא רואה את אלי אוחנה חופשי ליד שערו של גולן מלול. רן בן שמעון בשקט שלו מנקה ושולח התקפה מהירה עם אביבי זוהר מול תרפיאק. וגלייבטר מחליף מקומות עם זוהר, מגביה מעל הסייג, פנימה, 2-1.